מזה שנים ששכונות דרום תל אביב סובלות מבעיית ביטחון אישי הנוגעת לכל הקהילות אחרות במקום. בהפגנה שהתקיימה ביום ראשון השבוע בגן לוינסקי ביקשו תושבים להעלות את הנושא שוב לסדר היום וקראו לעירייה ולמשטרה לקחת אחריות על טיפול בבעיית האלימות ברחובות השכונה. הבעיה שהאישה בגיל שלי מסתובבת עם גז פלפל. אני כמעט נאנסתי במעל לוינסקי. ואחרי שלושה שבועות מישהו בא לבקש אוכל ולא היה לי, אז הוא רדף אחרי עם סכין. תראה, מי שעושה בעיות זה חלק מהמאגרי העבודה, תקרא להם, הפליטים. עכשיו, אני לא עושה הכללה, שלא יבינו אותי לא נכון. אני מגנה עליהם, אני רוצה שימצאו להם פתרון, כי קודם כל ואחרי הכל הם בני אדם. אני יודעת מקרוב על מקרים נוראים שקורים כאן, ואני חושבת שצריך גם להוציא החוצה את הסבל שלהם, כי הם סובלים. להגיד די למצב הנוראי הזה, שממנו סובלים כל התושבות והתושבים, בין אם זה ישראליות וישראלים, בין אם זה פליטות ופליטים. המיוחד בהפגנה שחברו אלינו אריתראים, שגם הם סובלים, גם הנשים שלהם סובלות. מנסים אנחנו להבין את ההפגנה הזאת, להבין את כל התושבים, גם פליטים, גם ישראלים. אז אם מבינים אותי ישראלים, גם אני מבין אותם. אני רוצה שיבינו אנשים ישראלים קודם כל, אנחנו פליטים, פה יש לנו בעיה. ראש העיר חייב, והוא יכול לפתור את כל הבעיות האלה, ויש לו יכולות. אם דוגמה, הוא סוגר לזוג שפתחו חנות, סוגר להם את החנות בגלל שאין להם רישיון, מה הוא מצפה להם שלמו שכר דירה? הם ילכו לגנוב. אני רוצה שאתה תחיה יום אחד בחיים שלנו פה בדרום תל אביב. מעבר לקריאה לטיפול בבעיית הביטחון האישי, נשאה הפגנה מסר ברור של שיתוף פעולה ויכולת להתעלות מעל שיטת הפריד ומשול שנוקטות הרשויות גם בתחומים אחרים.